אותה חולצה גג, אחרי הבאים לעוד סרט גמר, פעם קודמת, סליחה, שבוע שעבר יצאתם לי ילד רחוב, תראה את הסרט גמר ילד רחוב. אז יאללה, בוא נראה סרט רחוב, ילד רחוב, סרט גמר מ-2015, 450 אלף צפיות, God damn. שמתי לב שהסרטי גמר שכאילו, הכי הכי הצליחו, זה מן 2014-2015, שרק אני שמתי לב לזה. Take it easy. ילד רחוב. Here we go, man. רק שזה לא יחזב אותי. זה האינטרו? יופי אחי. טבעות, צמיד, חי, מגן דוד ונייק. המדריך לארס משתלם. והגיל, הכי חשוב. והנה אומר אדם. שמה לו שתי ביצים, מסודר אחי. אגב, סידור שככה נשמע כל דייט שאני יוצא אליו. דממה. שתיקה מביכה. יש התקדמות, משהו? השם, אתה מפחד נורמלי? אני כאילו לא קרה כלום. מה אח שלי הגבר, מה? וואלה אני גבר. אתה יודע, אתמול אבא שלי הרביץ לי. הכל טוב. זה מה שהארזים עושים, אה? מקבלים מכות מאבא, מי שמרביץ, גבר. לא יודע, לא יודע מה באתי להגיד. לא קרה לך בפנים. אחי, זה חנק לך, אתה לוקח עוד שחטה? מה קורה פה? ראשי, קום, נו! וואי, זה בול כמו אמא שלי. אם אני לא חוזר בשעה מאוחרת הביתה, כאילו עד שאני לא חוזר הביתה, אין אמא שלי, גם אם ימות העולם, עם העיניים ככה, כל על הספה. איפה הבן שלי? בטח הוצאים אותו. בטח הוא עושה משהו. מעשן? הוא גונב, הוא שודד. לא, הבן שלי זונה. השעה 10:30 והוא לא חזר הביתה. הוא זונה, הבן שלי זונה. זה תכלס באמת נכון, אבל צריך להתפרנס איכשהו אמא. איפה היית כל היום? אמא שלך מודאגת. אתה לא מעריך כלום, יא פרזיט. מה אתה שותק? אתה לא רוצה לדבר? אני אראה לך... או, זה קיטיזי. לא, עוד אחת.
לחנך אותו! עצמאי ש... ברו! מה שאתה בזמן האחרון? סתם. מה סתם? דבר כבר! עזוב אותך אחשי, הכל בסדר, אני מטפל בזה. תביא לאשי, תביא. מה, לא שקופים בכלל, אחי. לא. מה זה, אישה? יש לי חבר והוא כאן. וואו וואו וואו. מה הקטע שלך מזדה? אתה לא רואה שיש לך... אוו! סתם, מזדה! תקט איזה! תגיע גם השעה שלך, יא בן זונה, מגיע! וואו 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 וואו, מה? תקט איזה! מה? איפה היית כל היום? הייתי עם חברים. תמשיך להסתובב כל היום. מה יצא ממך, יא אפס מאופס? זה מה שאתה! אה, באמת? עצוב לדעת שיש באמת הורים כאלה, אתם יודעים? שמיה בכסף, אבל אני יודע מה הוא ייתן לי. כמה עולה הטיול הזה? 300 שקל. רגע, זה אח שלו כאילו? מאיפה הבאת את זה? מהאבן? מאיפה הביא את הכסף? כמה עולה הטיול הזה? 300 שקל. אוקיי, אז בוא, אני לא אשאל שאלות. 300, קצת, ככה, פה ראשי לך. ולבזבוזים קצת. מה, מאיפה זה? מה, התחלת לעבוד? מה בדיוק עבודה, אחי? אבל, מסתדר. מה, הוא גם זונה כמוני? מה קורה שם? הכל בסדר. יש לך שתי גם אחי? זה מותיים. איזה אח. אוהב אותך. דאם, סמוד! או, הבן הכי לא מוצלח שלי. עכשיו אתה חוזר הביתה מהבוקר? מה בא, בחיית רבוק, עזוב אותי, אין לי כוח אליך בשיט. אין לך עבודה, אתה כל היום מסתובב בחוץ, כלום לא יצא ממך, אתה אפס מאופס. מה לעשות? למדתי מהטוב ביותר. או! אני לא סובל אותך יותר! לאן אתה הולך? עזוב אותי! אתה לא הולך לשום מקום! אני לא הולך לשום מקום! עזוב אותי! אתה לא הולך לשום מקום! אתה לא הולך לשום מקום! למה לבוא לקרוא את החולצה? What is happening? די עם המוזיקת קופירייט. מה אתה עושה? דיברתי עם קובי, הוא הביא אותי לכאן. אתה בסדר? צריך משהו? הכל בסדר, יחו. בואי תראו. פס, איזה טבעת. קח כפרה, לענה. מה קח? מה אתה גנוב? הכל בסדר שלי. מה זה גבר? אתה אחי הקטן, מגיע לך הכול. מה, מאיפה היא? איזה שהוא היה חייב לי כסף, הביא לי את הבת. פיצור כפרה, קח אח שלי, שלך. מבסוט הילד. מה, שנדליק? מה, שנדליק איזה קטנה? קודם, אתה דפוק הכי פה. תדליק, תדליק. מה סובר לי? בדוק? בואי, נמריץ אותה. יאללה, קטנה, יאללה.
יאללה, יאללה, קטנה, יאללה. וואו, וואו, מה קורה? מה זה המוזיקה הזאת? פרצת בית כנסת? וואי, זה ולי קריפי וייב, יום מלא. לגנוב את הכסף מהבית כנסת? לא! אל תעשה את זה! בואנה, השוטר עשה לו בובליון מחוץ לבית כנסת, השוטר ידע. וואי, תקנות. זה לא מעניין אותי, זה פעם אחרונה שאני משחרר אותך. לא יכול להיות, ילד בגיל שלך, כל כך הרבה פעמים, אני צריך לבוא ולשחרר אותו, זאת פעם אחרונה שאני משחרר אותך. היי, היי, וואו! רגע, זה לא זה עם הבת זוג? הנה, גם זה קופירייט. גדם. וואלה, זה חד משמעית הסרט טופ. חד משמעית הסרט טופ. השחקנים לא הכי טופ של הטופ, אבל העלילה עצמה ואיך שהפיקו את זה, לסרט גמר, 9/10. קל 9/10. ווואלה, זה עצוב לדעת שדברים כאלה באמת קורים. ותכלס באמת, אני מאמין שרוב האנשים שגונבים ורוב האנשים שעושים דברים רעים בשביל כסף כמו שאתם יכולים לראות אותו, זה לא באמת נגרע ממשהו רע, זה נטו כנראה מהבית וכנראה מהחיים שלהם, וזה כואב לראות את זה שזה מגיע למצבים כאלה שהורים ככה מטיפים לילדים שלהם ופוגעים בהם. וואלה, יש לנו עולם אכזר, אבל הכי חשוב שתדעו שלא משנה מה, אל תוותרו, החיים תמיד תמיד משתפרים, אל תעשו דברים לא נכונים, לא משנה מה הסיבה, תשמרו על עצמכם, תגשימו את החלומות שלכם, ואל תגיעו למצבים שאתם נכנסים לעולמות האלה, לעולם התחתון, נקרא לזה ככה, והכי הכי הכי חשוב, אל תתחילו לעשן בגלל איזה משהו נפשי כדי לברוח מהבעיות שלכם, כי זאת הדרך הכי גרועה לברוח מבעיות, ותמצאו לכם תחביבים ודברים לעשות, שתמיד מרגיע את השכל. וזה עדיף מכל השתייה וסמים וכל עדיף. יצר לייק, סובסקרייב, תפלו את הפעמון, תרשמו לי הסרט גמר הבא, ומאוד שנהנתם. תצטרפו לחבר מועדון, אני תורם חלק מהכסף לעמותות והכל, חודש שעבר תרמתי 200 שקל בזכות החבר מועדון, אז תודה רבה לכל מי שהצטרף. קוד פודי בחנות אם אתם רוצים לתמוך בי בחינם, בתהליכים, נתראה בסרט הבא, אותה חוצה, גנגס, קוסקר! חנך אותו!